רוצים רק שתלבשו את זה, זה הכל. תלבשו ותעשו את מה שכתוב כאן. ואהבת לרעך כמוך מי לא כלום. אבל זה עכשיו לנגוש בתוך הקניון. אנשים פרטיים שהחליטו שהם צריכים לקום ולעשות משהו שאנשים יהיו קצת יותר נחמדים אחד לשני. אז בבקשה אפשר לקחת לנגוש ולהיכנס לזה. וידאו, ואתם יודעות מה אתם לובשות? אתם לובשות חולצה ואתם צריכות לעשות מעשה טוב כל יום. אחד. כמו יש לנו מטוס על ישן להדליק, ממש את החולצה. אבל צריך לנגוש ולהיות גם בן אדם טוב. אז מה אתם אומרות על החולצה? ממש יפה. איך נראה לכם הרעיון? ממש טוב. מה זה אומר לכם? מה אתם מבינות מזה? מה אתם... גם ראית כמה אנשים שמו את זה? שמו מלא אנשים כבר עכשיו. יופי, הרעיון הוא בעצם שאנחנו נהיה טובים לאני שלנו, לאחרים, לעולם, ואז הכל יהיה טוב. זה מה שאנחנו רוצים לעשות, אנחנו נמשיך לעשות גדולות הלאה, גם באתר אינטרנט וכן הלאה, אז תעבירו את זה הלאה, כדי שבאמת נוכל לעשות לאט לאט. יש פייסבוק, תצטרפו אלינו לפייסבוק. יש פייסבוק שאנחנו עושים לפעולות. היי תודה. יש לה גם חולצה? אז מה אתם אומרות על הרעיון? זו חולצה מאוד מאוד. יופי. כבר עשיתם משהו טוב שאתם לובשות את החולצה. מה זה אומר לכם ואהבת לרעך כמוך? שמי שאוהב אותך גם אתה צריך לאהוב אותו. רגע, תגיד לו עוד פעם, שמי שאוהב אותך אתה צריך לאהוב אותו. ומה עוד? וגם קודם כל אנחנו צריכים להתחיל לאהוב את האחר. ואז הם יאהבו אותנו. ואז מה יהיה? יהיה עולם טוב יותר. יהיה עולם נחמד יותר. 100%, זה חשוב מאוד גם. מה אתה רוצה עליי? רגע, אנחנו רוצים לעשות תמונה איך שאתה עם החולצה היפה הזאת. מה אתה אומר על הרעיון? אוקיי, עכשיו אנחנו צריכים רק ליישם את זה, שיהיה לנו עולם טוב יותר. נכון? תסתכל לו ליפול. זה בסרט. מה אתה אומר, אנשים? אני אומר, אנשים שואלים איפה החולצה? חולצה מאוד יפה. יש פה טימברלנד, יש פה פוקס, יש פה רנואר, אבל החולצה הכי יפה זה ואהבת לרעך כמוך. כל הצוות, כל הצוות של ואהבת לרעך כמוך, הנה, רגע, ככה, מה שאני תעשו פה מעשה ביום שישי ברוך השם. על מנת לעזור לעולם שלנו להיות טוב יותר.